לאחרונה קיבלנו לא מעט שאלות מהורים שמודאגים מהמצב החברתי של הילדים שלהם. מה קורה כשהילד חוזר מתוסכל, כששוב לא בחרו בו, כשהייתה מריבה? כשאת כאימא רואה שהוא כל כך רוצה קשרים חברתיים, אבל משהו בדרך פשוט לא מצליח. בפרק הזה נענה על השאלות ששלחתם לנו, נשתף מהניסיון שלנו מהשטח, ונדבר על הדרך שבה אפשר לעזור לילדים להצליח חברתית. מרגיש טוב יותר עם עצמם. איך אימא יודעת שהקושי החברתי של הילד שלה כבר דורש התייחסות, והוא לא יעבור עם הגיל? כשילד רוצה קשרים חברתיים, אבל לא מצליח ליצור אותם או לשמור אותם לאורך זמן, אם הוא חוזר הביתה מתוסכל, לא מוזמן למפגשים, רבים איתו הרבה, או שהוא מרגיש בודד למרות שהוא מוקף בילדים, זה סימן שכדאי לעזור לו. מה הסימנים שהכי מדאיגים אותך כשאת פוגשת ילד? ילדים שאומרים אין לי חברים, ילדים שמחליפים חברים כל הזמן, ילדים שנפגעים מכל הערה, אלה שמתפרצים למשחק, שמתקשים להפסיד, או מתקשים להבין סיטואציות חברתיות. הרבה פעמים הקושי האמיתי הוא לא חוסר רצון להתחבר, אלא חוסר בכלים. הרבה הורים אומרים, הילד שלי מקסים בבית, אבל למה בחוץ הוא מסתבך? זו שאלה טובה, כי בבית הסביבה מותאמת אליו ומכירה אותו. בחוץ הוא צריך להתמודד עם חוקים חברתיים שהם קצת יותר מורכבים, להבין רמזים, להתחשב בילדים אחרים, להתמודד עם אכזבות, ולדעת בעצם לבסט רגשות בזמן אמת. זה מיומנויות שדורשות תרגול, בדיוק כמו כל מיומנות אחרת. למה ילדים עם הפרעת קשב וריכוז חווים יותר קשיים חברתיים? הפרעת קשב משפיעה לא רק על הריכוז, אלא גם על אימפולסיביות, על ויסות רגשי, המתנה לתור, הקשבה לאחרים, וקריאה של מצבים חברתיים. לפעמים הילד יודע בדיוק מה צריך לעשות, אבל ברגע האמת הוא מתקשה ליישם את זה. בגלל זה אנחנו לא מסתפקות בהסברים בתהליך שלנו, אלא מתרגלות את ההתנהגות עצמה. מה המחיר שילד משלם כשהקושי החברתי שלו נשאר ללא טיפול? כשהוא חוזר לבית הספר בדיוק באותה נקודה. וואו, איזה מחיר. המחיר הוא הרבה מעבר לחברים. אנחנו רואות פגיעה בביטחון העצמי, בדימוי העצמי, בתחושת המסוגלות, ואפילו במוטיבציה ללכת למסגרות חברתיות. ככל שילד חווה יותר כישלונות חברתיים, הוא מתחיל להאמין שמשהו בו לא בסדר. מה הטעות הכי נפוצה שהורים עושים כשמנסים לעזור? אחת הטעויות של ההורים זה לתת עצות. הורים אומרים לילדים, פשוט תחכה לתורך, פשוט תהיה נחמד, פשוט תשתף, אבל ילדים לא צריכים עוד מידע. הם צריכים תרגול, הם צריכים משוב וליווי בזמן אמת. בדיוק כמו שלא לומדים לרכב על אופניים דרך הסבר. האם מספיק להסבר לילד מה לעשות כדי להצליח חברתית? ממש לא. רוב הילדים שאנחנו פוגשות כבר יודעים מה נכון לעשות. הפער הוא בין הידיעה לבין הביצוע. בדיוק בגלל זה אנחנו יוצרות מצבים חברתיים אמיתיים בתוך הקבוצה, עוצרות, משקפות, מתרגלות ומנסות שוב עד שהמיומנות הופכת להרגל. למה מיומנויות חברתיות חייבים לתרגל מול ילדים אחרים? כי מיומנויות חברתיות הן מיומנויות ביצוע. אי אפשר ללמוד להקשיב, לשתף פעולה, להתמודד עם הפסד או להיכנס לשיחה דרך דף עבודה. צריך ילדים אמיתיים, רגשות אמיתיים, סיטואציות אמיתיות. הקבוצה מספקת את זה בדיוק בסביבה בטוחה ומכוונת. מה היתרון של שילוב בין קבוצה לבין אימון אישי בתוך המפגש? פה נמצא הלב של מה שאנחנו עושות. הילדים מקבלים מצד אחד סביבה חברתית אמיתית, מצד שני יחס אישי שמאפשר לנו לעצור רגע, לקחת ילד לשיחה קצרה, להבין מה קרה לו, מה עבר לו בראש, ואיך אפשר לנסות אחרת בפעם הבאה. כך השינוי הוא לא רק בהתנהגות, אלא גם בחשיבה. והכי חשוב, הילד מרגיש שרואים אותו באמת. תנו דוגמה לילד שבקבוצה כולם רואים שהוא מתקשה, אבל רק בשיחה אישית אפשר להבין למה. למשל, ילד שמתעצבן בכל פעם שלא בוחרים בו, מבחוץ זה נראה כמו חוסר ויסות. אבל בשיחה אישית אנחנו מגלות שהוא משוכנע שאם לא בחרו בו, זה אומר שלא אוהבים אותו. ברגע שעובדים על הפרשנות שלו למצב, ההתנהגות שלו מתחילה להשתנות. מה קורה כשילד נכשל שוב ושוב חברתית? הוא מתחיל לבנות אמונות שליליות על עצמו, אני מוזר, לא אוהבים אותי, אין טעם לנסות בכלל. לכן אנחנו לא עובדות רק על מיומנויות חברתיות, אלא גם על הביטחון העצמי שלו, החשיבה, הגמישות המחשבתית והחוסן הרגשי שמאחוריהם. למה עבודה מנטלית והתנהגותית חשובה לא פחות מהמשחקים? כי ההתנהגות היא רק קצה הקרחון, מתחתיה יש מחשבות, רגשות, פרשנויות והרגלים. אם ילד לומד מה לעשות, אבל עדיין מאמין שהוא ייכשל, יהיה לו קשה מאוד ליישם. אנחנו עוזרות לו גם לשנות את הדרך שבה הוא חושב על עצמו ועל הסיטואציות החברתיות. מה היתרון בזה ששתי נשות מקצוע מובילות את הקבוצה יחד? שתי מנחות מאפשרות לראות הרבה יותר. בזמן שאחת מובילה את הפעילות, השנייה צופה בדינמיקה, מזהה הזדמנויות ללמידה ונותנת מענה אישי.
כך אף ילד לא נבלע בתוך הקבוצה, וכל ילד מקבל תשומת לב אישית. אנחנו לא רק משחקות, אנחנו מתבוננות, מזהות דפוסים, עוצרות רגעים משמעותיים, נותנות משוב מיידי, מחזקות הצלחות קטנות ועוזרות לילדים להבין מה עבד ומה פחות. כל משחק הופך להזדמנות ללמידה רגשית וחברתית. איזה שינוי אמא יכולה לראות אחרי כמה חודשים של עבודה נכונה? אנחנו רואות ילדים שנכנסים בביטחון למפגשים, יוזמים שיחות, מתמודדים יותר טוב עם הפסד, נפגעים פחות, יוצרים קשרים יציבים יותר ומרגישים הרבה יותר טוב עם עצמם. המטרה היא לא להפוך את הילד למישהו אחר, אלא לתת לו את הכלים להצליח בדיוק כמו שהוא. אם אמא מקשיבה עכשיו וחושבת על הילד שלה, איזה סימן אומר לה שכדאי לבדוק אם הקבוצה מתאימה לו? אם הילד שלה רוצה חברים אבל מתקשה להשיג את מה שהוא רוצה מבחינה חברתית. אם היא רואה שהוא נפגע הרבה, מתוסכל, מתפרץ, נמנע או חוזר שוב ושוב מאותם קשיים. זה בדיוק הזמן להתערב. ככל שעוזרים מוקדם יותר, קל יותר לשנות את המסלול.